אוקיי, אהלן, ערב טוב, ברוכות הבאות, ברוכים הבאים, שמי עידית מהספרייה המרכזית, אני שמחה ליטול חלק במפגש בו משתתפות שלוש חוקרות חלוצות בתחום המגדר ולא רק, דוקטור סיגל דודי, דוקטור שרון גבע ודוקטור טל דקל. במהלך המפגש תציג כל אחת משלוש הדוברות טעימה מספרה, ואולי גם קצת ממה שקדם להוצאת ספרה בתהליך המחקר. ברשותכן אני מבקשת להודות לשלוש הדוברות היקרות שנהנו להזמנתנו. כמו כן ברצוני להודות לדוקטור נעמה שפטלוביץ', מנהלת הספרייה המרכזית, שיזמה את המפגש עם סיגל דודי, לרחל סיון, לאיריס ג'רסי ולדוקטור מור כהן רז, שבלעדיהן לא היה מתקיים המפגש הזה. לפני שאציג את הדוברת הראשונה, הערה טכנית קטנה, אתן מוזמנות לשלוח אלינו שאלות בצ'אט ואנחנו נשתדל להשיב לפחות על חלקם בתום סבב שלוש הדוברות. אני מתכבדת להציג את הדוברת הראשונה, דוקטור סיגל דודי, אדריכלית והיסטוריונית של אדריכלות מודרנית בארץ ישראל בתקופת המנדט ובישראל. מרבה לעסוק בנקודות התפר שבין אדריכלות ומגדר, בוגרת תואר ראשון ושני באדריכלות מהטכניון ודוקטורט מאוניברסיטת תל אביב. מחקרה זיכה אותה בפרסים שונים ובמלגות מחקר באוניברסיטאות מובלות בעולם. זוכת פרס קרן גולדברג מטעם האוניברסיטה הפתוחה לכתב יד מצטיין במסלול הביקורים שהביא לפרסום ספרה בנות ארץ חדשה, אדריכלויות וארגוני נשים בתקופת המנדט בהוצאת למדה עיון של האוניברסיטה הפתוחה. ב-2007 עצרה בשיתוף עם האדריכל סרג'יו לרמן את התערוכה הנוכחות הנשית באדריכלות הישראלית וערכה את קטלוג התערוכה. לצד עבודתה האקדמית, דודי גם מדריכה סיורים אדריכליים ומרצה לקהל הרחב על פרויקטים בתכנון אדריכליות מתקופת המנדט במטרה לשפוך אור על מפעלות הבנייה המרשימים שלהם ולקדם את נוכחותן במרחב הציבורי. וכך מנסחת דודי את אני מאמינה שלה כחוקרת וכפמיניסטית. רוב האדריכליות בתקופת המנדט נהדרות ממרבית ספרי ההיסטוריה המתעדים את העשייה האדריכלית בארץ ישראל, וכפועל יוצא מכך רובם הודרו מהנרטיב ההיסטורי של האדריכלות המודרנית בארץ. כחוקרת וכפמיניסטית אני רואה חשיבות להשלים את החסר בהיסטוריוגרפיה של נשים אדריכליות, להרחיב תובנות היסטוריות מקובלות ולהציג את תרומתן של האדריכליות לקידום נשים ולייצוג דמותו של היישוב. הסיגל, בבקשה. תודה רבה, עידית. אני אשתף את ה... רגע. אוקיי. רואים? רואות? כן? אוקיי, אז אני מאוד שמחה להיות כאן הערב לצד חברותיי החוקרות, דוקטור שרון גבע ודוקטור טל דקל, ואני רוצה להודות לדוקטור נעמה שפטלוביץ', מנהלת הספרייה, על היוזמה והזמנה, ולעידית רוזן על הארגון ועל ההוצאה לפועל של האירוע המרתק הזה. בזמן הקצר שיש לי, בחרתי לספר קצת על תהליך המחקר האדריכלי שלי ולהציג את הנושאים שבהם דן הספר. אז הספר מציג מחקר היסטורי-תרבותי הניצב בנקודות הממשק של האדריכלות וחקר המגדר, ומתמקד ביצירה האדריכלית של אדריכליות שפעלו עם התגבשותו של היישוב בארץ ישראל. לראשונה התוודעתי לעבודתן של האדריכליות בארץ ישראל לפני כשני עשורים במסגרת מחקר על אודות יריד המזרח, שהייתה תערוכה מסחרית בינלאומית שהוקמה בתל אביב בשנת 1934. מיטב האדריכלים המודרניסטים המקומיים תכננו מבנה קבע לתערוכה, כמו ריכרד קאופמן, אריה שרון, יוסף נויפלד, ובין כל האדריכלים היו גם שתי אדריכליות, ג'ניה אברבוך ואלזה גדעוני מנדלשטאם. והן תכננו יחד עם שותפה ובן זוגה של אברבוך, שלמה גינצבורג, את קפה גלינה.
המבנה הזה נחשב למופת ואחד המבנים החשובים שמייצגים את החדירה של הסגנון הבינלאומי לארץ ישראל בתחילת שנות ה-30. ורציתי לכתוב על האדריכלים שתכננו את המבנים בתערוכה, וכמובן גם על שתי האדריכליות האלה. על אברבוך היה קצת חומר, כי היא תכננה את כיכר צינה דיזנגוף, שהיא פרויקט מאוד מוכר וידוע בתל אביב. היא גם הופיעה בספר של ניצה סמוק, בתים מן החול, שבו היא מציגה אדריכלים שפעלו בתל אביב, ואברבוך היא היחידה, האדריכלית היחידה שמופיעה בספר הזה. ואפילו עיריית תל אביב, כהוקרה לתרומתה למרחב הבנוי של תל אביב, קראה לשמה כיכר קטנה, או הייתי אומרת, אי תנועה, בשנת 2013. אבל על גדעוני מנדלשטם פשוט לא מצאתי שום דבר, והתחלתי בחיפוש בספרות האדריכלית שהייתה קיימת אז בארץ ובעולם. מצאתי ביוגרפיה שלה בגרמנית בספר של מירה ורהפטיק על אדריכלים שהיגרו לארץ ישראל מהמרחב דובר הגרמנית. אחר כך מצאתי עוד פסקה קצרה מאוד עליה בספר של פרנקל שכתב ערכים על אמנים ואדריכלים באותה תקופה. וככל שלא מצאתי דברים, הדבר דחף אותי לפתוח במסע שהיה מסע מרתק ומפתיע, שנמשך כעשור, מסע חיפוש מוכוון חומרים שחשף גם אדריכליות נוספות, הראשונות שפעלו בארץ. אז אחר שלא מצאתי מקורות משניים, בעצם פניתי לחיפוש מקורות ראשונים, והתחלתי עם עיתונות אדריכלית בארץ ובעולם. הופתעתי מאוד ממספר הפרויקטים הרב שגדעוני הייתה מעורבת בארץ. כאן אנחנו רואים שלושה מבני ציבור שהיא זכתה בהם בפרסים ראשונים. היא גם השתתפה בתחרות נוספת לתכנון בית חולים אסותא. בעצם ההזמנה לתחרות למוזמנים מציגה את החשיבות שייחסו לה באותה תקופה. בעיתונות האדריכלית מצאתי גם מבנה מגורים שהיא תכננה בתל אביב, וגם בעיתונות בינלאומית, זה למשל כתב עת אדריכלי אמריקאי, מופיעות עבודות שלה. זו כתבה מ-48 שמציגה 10 אדריכליות עכשוויות שפועלות בארצות הברית, מתוך 1,000 אדריכליות שפעלו אז. גדעוני בחרה להציג בכתבה הזו שלוש עבודות מתל אביב. בעיתונות של ארצות הברית יש הרבה מאמרים אליה, היא בסך הכל פעלה בארץ עד שנת 38, 5 שנים, וגם שם היא תכננה הרבה מבנים. אחר כך פניתי לעיתונות הנשית ולעיתונות יומית. כפי שאתם רואות מהצילומים, אז שום דבר עוד עדיין לא היה דיגיטלי, ופשוט ישבתי עם העיתונים האלה ודפדפתי בהם באופן שיטתי, שנה אחרי שנה, כדי לחפש את שמה של גדעוני ופרויקטים בתכנונה. לאחר החיפוש בעיתונות והמידע הראשוני שהיה לי על פרויקטים שהיא תכננה, עברתי לחפש בארכיונים. איסוף החומרים ההיסטוריים על האדריכליות נעשה ב-35 ארכיונים בארץ ובעולם, לצד איתור מיקום המבנים ברחבי הארץ ורעיונות עם בני משפחה, חברים ועובדים במשרדי האדריכלות של האדריכליות. המסע שלי הסתיים בכתיבת עבודת דוקטורט על האדריכליות ועל עבודתן, עבודה שהתפתחה לספר הזה. וכאן אנחנו רואים עבודות שהיא תכננה עבור ארגוני נשים, מצד ימין למעלה בית החלוצות בתל אביב, מצד ימין למטה את בית ויצו בתל אביב, ומצד שמאל את בית הספר למשק בית וחקלאות בתל אביב, כולם בערך מ-1936. אז מהלך המסע הזה, מהלך החיפושים הרבים, התגלו עוד ועוד מבנים בתכנונן של אדריכליות, ונחשף גוף עבודות מרשים של אדריכליות שעמדו בראש משרדי אדריכלות פרטיים שלהם.
מלאכת הביוש אחרי הפרויקטים שתכננו האדריכליות הייתה בבחינת גילוי, שדה מחקר בתולי, עשיר, התומן בחובו מידע רב על תפקידן של האדריכליות ועל מעמדן כיוצרות מודרניסטיות חברתיות בעלת השפעה ביישוב. גוף עבודות זו נותר עד היום מחוץ לשיח ההיסטורי, מחוץ להיסטוריוגרפיה, הן של האדריכלות המודרנית והן של היישוב בארץ ישראל. אז לא ידעתי שאני בעצם מבצעת מהלך של מחקר פמיניסטי או מגדרי. חשיפת עבודתיהם של נשים שיצירותיהן ופעולותיהן נמחקו ונדחקו הצידה והודרו מהשיח ההיסטוריוגרפי, נמצאת בלב העשייה של הכתיבה הביקורתית הפמיניסטית. דרך פעולה זו מאפשרת לחלץ את העבודות הנשכחות והמושכחות מתהום הנשייה באמצעות מחקר מוכוון, המכונה במגוון כינויים כגון reclaiming או rereading, uncovering, והמונח הידוע her story במקום המונח השגור his story. בספר הזה אני מתקנת את העוול ההיסטורי שנעשה לנשים האדריכליות בארץ ישראל. לשם כך ראיתי לנכון לפרוס יריעה רחבה של עשייה אדריכלית איכותית שלא הייתה נוכחת עד כה בהיסטוריוגרפיה של האדריכלות המודרניסטית ושל היישוב עצמו. במהלך המחקר אספתי פרטים ביוגרפיים רבים על 12 אדריכליות שפעלו בתקופות שונות בארץ ישראל, ועלה בידי להרכיב רשימה מלאה ככל האפשר של עבודות התכנון שלהם. מטבע הדברים ישנם פערים בכמות ובאיכות המידע על האדריכליות השונות. גם הארכיונים האישיים שלהם אינם דומים זה לזה בכמות החומר ובאיכותו. השאלות שעלו היו רבות. מי היו אותן נשים שפעלו במקצוע האדריכלות בארץ ישראל לפני קום המדינה, כאשר זה היה מקצוע בהגמוניה גברית מוחלטת גם בעולם וכמובן גם בארץ. עד לפני 100 שנים לא הותר לנשים בכלל ללמוד אדריכלות באירופה. מאיכן הגיעו, היכן רכשו את השכלתן, היכן התמחו במקצוען, כיצד התקבלו על ידי עמיתיהם למקצוע האדריכלות, מה היה חלקן בבניין הארץ בהיבט האדריכלי, מי הזמין מהן עבודות, מי שכר את שירותיהן, מה הן תכננו. לשאלות האלה מצטרפות אנחנו לא שומעות אותך, את על מיוט. עכשיו בסדר? עכשיו שומעים? כן, עכשיו אנחנו שומעות אותך, תודה. אוקיי. אז אני אחזור, מה היה חלקן בבניין הארץ בהיבט האדריכלי? מי הזמין מהן עבודות? מה הן תכננו? לשאלות האלה מצטרפות גם שאלות בדבר טיוון של התפיסות החדשות שחלחלו אל תוך החברה היהודית, שהתגבשה בארץ ישראל, ובדבר השפעתן על התכנון. עבודות התכנון שלהן היו רבות ומגוונות, ואני אראה רק ממש מעט מהדוגמאות. אז הן תכננו בתי מגורים בתל אביב וברמת גן. ולא רק בתי מגורים, אלא הן תכננו גם שכונות שלמות. אנחנו רואים פה מצד שמאל, את שכונת רסקו שתכננה לוטי כהן, זה תוכנן בשלבים, אבל זה התחיל ב-1947 בצפון תל אביב, בית מגורים של אלזה גדעוני בתל אביב, בית פרטי של לוטי כהן בחיפה, זו כיכר צינה דיזנגוף, בית החלוצות בתל אביב של גדעוני ובית החלוצות של אברבוך בנתניה. הם תכננו גם מבנים שלא היו מקובל שנשים מתכננות כמו בית כנסת, בית כנסת בחדרה, שיולית סטולצר סגל זוכה בתכנון שלו בשנת 1935, וכנראה האישה הראשונה שמתכננת בית כנסת, בארץ בוודאי, אבל ייתכן שגם אפילו בעולם, בניין משרדים שמתכננת לוטי כהן בתל אביב, זה בדירות של אלזה גדעוני בתל אביב, ועוד כאן עוד בדירות של אברבוך בתל אביב, ובית החלוצות של אברבוך בירושלים. וזה באמת רק חלק קטן ממגוון העבודות הרחב של אותן אדריכליות. אז ניתוח הפרויקטים של אדריכליות היה מרתק וחשף שיתוף פעולה הדוק בין שלוש אדריכליות שתכננו מוסדות חינוך ורווחה בעבור ארגוני נשים ציוניות, ואלה לוטי כהן,
אלזה גידוני וג'ניה אברבוך, וזהו בעצם עיקרו של הספר. מוסדות אלה נועדו בייחוד לנשים, והיוזמה להקמתם הייתה בהשראת רעיונות מודרניסטיים חדשים. אני מנתחת את תרומתן הייחודית להתפתחות האדריכלות המודרנית, אך גם לעשייה חברתית בארץ ישראל. בין היתר אני בוחנת כיצד ביטאו באמצעות התכנון האדריכלי את מחויבותן ליעדים של המודרניזם החברתי, בפרט לטובת הנשים. מכלתחילה לא היה בכוונתי לנקוט גישה מחקרית המשווה בין נשים וגברים במקצוע האדריכלות. הספר חושף עבודה אדריכלית נשכחת בעלת חזון ורבת הישגים של תכנון חלוצי של מוסדות חברתיים למען נשים, מוסדות שנועדו לתמוך בנשים, אך גם לעצב את דמותה של האישה הארץ ישראלית החדשה. הקשר בין אדריכלות, מגדר, תרבות וחברה מוצג לכל אורך הספר, ובמיוחד הרעיונות של משק הבית החדש שהגיעו לגרמניה מארצות הברית בשנות ה-20, עם צמיחתה של האדריכלות המודרנית, ולכן הם גם כל כך נטמעו חזק בתוך האדריכלות המודרנית, והשפיעו על תכנון הספירה הביתית, והמטבח כמובן בפרט. אני מציגה רעיונות פונקציונליים ותכנוניים שיובאו מהמודרניזם האירופי, ויחדו את עבודת התכנון של האדריכליות למען מוסדות ארגוני הנשים. כך אני בוחנת כיצד התפתחו בארץ ישראל הרעיונות והמושגים החדשים שעיצבו את המודרניזם האירופי, כמו יעילות ורציונליות, אור טבעי ועברור, ריהוט ללא קישוטים שמונע הצטברות לכלוך ואבק, וכיצד הם התממשו כמערכת של מוסדות חברתיים חדשים לנשים, וכמובן, מה תרומתן של האדריכליות למודרניזם חברתי ארץ ישראלי. ואם נבחן את הפרויקטים שהם עשו, אז בראש ובראשונה מטבחים לימודיים, שבהם לימדו את השיטות החדשות של יעילות ורציונליות שכל כך השפיעו על תכנון הספירה הביתית באותה תקופה. הרעיון היה שבעצם האישה הארץ ישראלית החדשה, החלוצה, יכולה לתרום או תורמת לבניין הארץ גם בעבודה הביתית שלה, ואנחנו רואים תמונות רבות, בעיקר של ארגון ויצו, שבהם הנשים האלה ש... עובדות ולומדות במוסדות האלה מוצגות בחללים מודרניים, לבנים ונקיים והיגייניים, עסוקות במלאכות ביתיות, בדרך כלל גם עם מכשירים חשמליים שמציגים את הקדמה של עבודות הבית. מתוך ארבעת בתי החלוצות, שלושה מהם תוכננו על ידי נשים, בית החלוצות בתל אביב על ידי אלזה גידוני, ובית החלוצות בירושלים ונתניה על ידי אברבוך. כאן הארגון שהזמין את העבודה היו מועצת הפועלות וליגת נשים לישראל. זה היה שיתוף פעולה של ארגון סוציאליסטי מארץ עם ארגון בורגני של נשים מניו יורק, שהנשים יזמו את הרעיון, ארגנו תחרות אדריכלית, כלומר הם זכו בפרויקטים האלה בתחרויות אדריכליות, אספו את המימון, תכננו, ניהלו, פיקחו על העבודות האלה. חשוב לי להדגיש שהרעיונות האלה לא צמחו בארץ יש מאין, כלומר אלה היו מוסדות שהיו ורעיונות שהיו קיימים באירופה ובארצות הברית, כמו למשל מגורים לנשים, בתי החלוצות היו מגורים לנשים בודדות, נשים רווקות שחיו בעיר, ויש דוגמאות גם בגרמניה וגם בארצות הברית של יוזמות כאלה, הרבה מאוד ביוזמות של נשים, והרעיונות בארץ בעצם המשיכו את מה שהן מביאות מחול, עם התאמה לסיטואציות המקומיות, למשל בבית החלוצות שילבו עבודה יחד עם מגורים ולא רק מגורים. גם הרעיון של תכנון של מועדון לנשים, גם זה רעיון שהתחיל להתפתח בראשית המאה ה-20 באירופה ובארצות הברית, לייצר מרחב של נשים לפעילות משלהן. זה מועדון שהקימו בבית ויצו בתכנון אלזה גידוני.
וגם תכנון עבור ילדים ונוער, בעיקר ניצולי שואה כמו כפרי הנוער. אנחנו רואים כאן את העבודה של של אברבוך עבור עבור ויצו, עבור מועצת הפועלות ועבור נשי בני ברית, בתכנון של כפרי נוער, את הדסים, הדסים שמופיע כאן, כפר בתיה עבור ארגון נשי המזרחי באמריקה, גם זה הדסים, זה בית ספר לשתלנות וגננות בפתח תקווה, וזה שתי התמונות הקיצוניות הם של בית הילדים שבבית בגן שכבר נהרס, של ארגון בני ברית. בעשורים האחרונים אנחנו עדים לריבוי מחקרים העוסקים בתהליכים ובאירועים היסטוריים ברשות ההתיישבות הציונית בארץ ישראל מנקודת מבט מגדרית. והמחקר שלי נדרש לשיח המתנהל במחקרים אלה על פירוקו של מיתוס השוויון בין נשים לגברים בתקופת היישוב. על אי השוויון באפשרויות התעסוקה או בשכר לנשים, או על אי השוויון בהקצאת משאבים להקמת מוסדות לנשים. למשל, במקרה של מוסדות הנשים, ארגוני הנשים ביקשו מהמוסדות הציונים שיעזרו להם להשתתף במימון, והתשובה שהם קיבלו, תמצאו לעצמכם את האפשרויות, כמו למשל, תשתפו פעולה ביניכם, ולכן באמת נוצרו השותפי פעולה האלה בין מועצת הפועלות לויצו, או בין מועצת הפועלות ללני, לליגת נשים לישראל. ורק כדי לסבר את האוזן, כאשר לבית החלוצות בתל אביב, ארגון לני אוסף 30,000 דולר למטרה של בניית הבניין, אז הם מקבלים מהמוסדות הציונים 300 לירות ארץ ישראליות בשביל הסדנאות שהתקיימו שם. אני חייבת לציין אבל שעיריית תל אביב נתנה את הקרקע, בדרך כלל העיריות שיתפו פעולה ונתנו את הקרקע. ואולם לצד ואולי על אף השיח הזה בחרתי להדגיש דווקא את הישגיהן של הנשים באותה תקופה ולהתמקד בפעילותן של נשים למען נשים באמצעות הקמתם של מוסדות חברתיים חדשים. הדריכליות המתוארות בספר זה תרמו באמצעות תכנוניהן להעצמת נשים במרחבים משלהן, אם כי מרחבים אלה תרמו לכינונה של קהילה נשית הפועלת במרחב פרטי ונפרד. על אף שארגוני הנשים הנציחו את עבודת משק הבית והמטבח כמקצועות מובהקים של נשים, וקיבעו את הנשים במטבחן ובביתן פנימה, יש לראות במחויבות המוחלטת של ארגונים אלה ושל האדריכליות שפעלו איתם, עשייה שבראש ובראשונה קידמה נשים והעצימה אותן. תודה רבה. תודה רבה, סיגל. אני שמחה להציג את הדוברת השנייה, דוקטור שרון גבע, היסטוריונית וחוקרת מגדר של תודות ישראל בעת החדשה, מרצה בסמינר הקיבוצים ובאוניברסיטת תל אביב. גבע כותבת מאמרים לעיתונות היומית, מגישה את הפינה השבועית היה איתה, בתוכנית סדר יום, כאן רשת ב', על נשים בהיסטוריה, ומנהלת בלוג בנושא. ספרה אישה מה אומרת, נשים בישראל בשנות המדינה הראשונות, ראה אור בהוצאת מגנס של האוניברסיטה העברית בירושלים. שרון, בבקשה. ערב טוב ותודה רבה, ואני רוצה להצטרף לתודות של סיגל ולברך את שתי חברותיי על הספרים שלהן, וגם להגיד לך תודה רבה עידית רוזן המארגנת ולכל החברות בספרייה. ואני רוצה להגיד תודה לכולכן שבאתן, וכבר אומרת תודה מראש לכל השאלות שתשאלו ולכל הדברים שתאמרו. לפני שאני מתחילה לדבר אני רוצה להגיד משהו, ככה התמונה של העטיפה הזאת שגם הייתה בהזמנה היא של פרידל שטרן, שהייתה קריקטוריסטית, מאיירת, מעצבת גרפית, האוסף העצום שלה שמור במוזיאון הקומיקס והקריקטורה בחולון, שהייתה פעילה במשך עשרות שנים בתחום הזה, אישה יחידה, וככה, אתם יודעות, זה כריכה וזאת עטיפה, אבל תסתכלו על האישה הזאת, זאת אומרת, כשאנחנו מסתכלות על האישה הזאת, אנחנו אומרות לעצמנו, אנחנו מכירות את זה, זאת אומרת, כשהיה צריך לבחור, ואחת מחברותיי ראתה את זה, היא אמרה לי, זאת אני,
באיור הזה, אף על פי שהיא לא נולדה אז, אז אני חושבת שגם פה יש אולי משהו שאנחנו יכולות להרהר בו. ב-1960, שזה בעצם חלק מהסיפור של הספר הזה, תקווה ויינשטוק, שהייתה עיתונאית של מעריב הרבה שנים, הצליחה סוף סוף לראיין את שיינה קורנגולד. שיינה קורנגולד היא הייתה אחותה של גולדה מאיר, ולא הסכימה אף פעם להתראיין, כי כל פעם כשהיו מציעים לה להתראיין, הם היו רוצים שהיא תדבר על אחותה, והיא אמרה בשום פנים ואופן, אני לא רוצה לדבר על אחותי, כי אם לא מזכירים אותי בכתבות על גולדה מאיר, אין שום סיבה שגם ההפך יתרחש. והחלק המעניין פה היה, זה שהשקפת העולם הייתה די דומה, זאת אומרת, התפיסה של שיינה קורנגולד, אחותה של גולדה מאיר, אני שוב צריכה להגיד את זה, הייתה שזה שהיא מומחית למשק בית ומנהלת מטבח, זה לא פחות חשוב מאשר להיות שרת חוץ. הבעיה היא שאף אחד לא באמת מתעניין בדבר הזה. אף על פי שגם שרת החוץ, שאחת המחמאות הגדולות שהיא קיבלה מגבר כמובן, הייתה שהיא עקרת הבית הלאומי, התפקידים של שיינה קורנגולד ונשים כדוגמתה כמנהלות מטבח, כמומחיות בתחומן, לא נפלו מהעבודה של אותה שרת חוץ, וכמו שאתם רואות פה את הציטוט למעלה, אם הבית בסדר, כל המדינה בסדר, זה בעצם היה הציטוט המכונן של אותה אחות, שאיתו גם פתחתי את הספר. כי מה בעצם הייתה הטענה שלה? אם כותבים על גולדה מאיר, אף אחד לא מזכיר אותי. אז אם כותבים עליי, לא צריך להזכיר את גולדה. והיא הייתה מאוד מוכנה לספר על עצמה, על המומחיות שלה במשק בית. הבעיה היא שהסיפור הזה לא עניין אף אחד. אני חושבת גם שהיא קצת נעלבה. אחד הדברים שהיא אמרה בגילוי לב היה שכשרק אומרים גולדה, האישיות שלי נעלמת. כאילו היא אלף ואני מספר עשר. אבל בתוך האלף, אמרה קורנגולד, יש גם את העשר, יש גם אותי. אז בכל זאת, בעשר שניות, כן נגיד מי זו אותה, היא הייתה אחותה הגדולה של גולדה מאיר, מבוגרת ממנה בתשע שנים, היא עלתה יחד איתה לארץ, וכשהיא עלתה לארץ, היא הייתה אחות מתנדבת לבית חולים הדסה, שהיה אז בתל אביב, וכשמנהלת המטבח שם חלתה והיא החליפה אותה, היא נשארה בתפקיד הזה והיא נשארה בו כל חייה, היא ניהלה מטבחים בהדסה, במקווה ישראל, בבן שמן, היא לימדה משק בית, היא לימדה תזונה. בגיל 70 היא ניהלה קורס חדרניות בבתי מלון של משרד העבודה. אגב, אחותה הייתה חלק מהמשרד הזה לפני כן. כל בוקר היא קמה ב-5, והמכשיר החשמלי היחידי שהיה לה בבית היה מקרר. אפילו תנור אפייה לא היה לה. היא אמרה, אני מבשלת ואני גם אופה על הגז. והיא חזרה ואמרה, אני נתתי למדינה את התרומה של האישה. את יסודו של משק הבית, אבל כאמור זה לא עניין אף אחד, אבל אני אגיד את ההפך, זאת אומרת אחת המטרות של הספר הזה היא לשים לב בדיוק לנשים האלה, לא רק לגולדה מאיר, שהייתה האישה היחידה בממשלת ישראל במשך שנים ארוכות מאוד מאוד, וגם היא אגב זאת אחת התמונות המפורסמות שלה, שאתן מכירות את זה, זה רץ הרי ברשת בלי סוף, גם היא עמדה במטבח, אבל אז זה כבר נקרא המטבחון של גולדה, שזה בעצם הסיפור של הספר הזה, לשים לב לנשים האלו שאף אחד אולי לא עצר לרגע, ואני בכוונה משתמשת בלשון זכר, בשביל לשאול מה הן אומרות על המצב. המוטיבציה לספר הזה, וכמו שאני קוראת לה, מוטיבציה בלי נוסטלגיה, או לפחות כזאת שמנסה להיות מודעת לנוסטלגיה, כי תמיד נדמה לנו שקודם היה יותר טוב, שזה לא נכון, גם קודם לא היה יותר טוב, היא לנסוע בסוג של מכונת זמן, זאת אומרת, אם הניסיון שלנו לנסוע אחורה בזמן, תדמיינו שאנחנו עכשיו 60-70 שנה אחורה, נניח שהיינו על חורבות או שיטה של אוניברסיטת תל אביב, שעוד לא הייתה באזור הזה של תל אביב היום, אבל אז נדרים קצת נניח לרחוב אלנבי, תחשבו על זה שהשנה היא 53 או 1954 או 1955, ואנחנו הולכות ברחוב ואנחנו פוגשות אישה אחת, ואנחנו שואלות אותה, תגידי, מה נשמע? מה שלומך? איך את מרגישה? מה המצב בבית? איך הולך לך בעבודה? מה את חושבת על מה שקורה במדינה? את חושבת שיש מספיק נשים בכנסת? אגב, התשובה היא לא, זה אף פעם התשובה היא לא. מה את חושבת על מה שקורה בממשלה? וזה בעצם אוסף של תשובות לשאלה הזאת,
כשבעצם בתוך מחקר היסטורי אנחנו צריכות לחפש את התשובות לשאלות האלה, ובשנות ה-50 במדינת ישראל התשובה היא בגדול העיתונות, כי כדי להבין את הלכי הרוח במדינת ישראל בשנים האלה אנחנו צריכות לקרוא עיתון, או יותר נכון לקרוא עיתונים. יצאו אז הרבה מאוד עיתונים, בוודאי הרבה מאוד עיתונים בעברית ביחס לאוכלוסייה, זאת אומרת זה חסר תקדים, וגם אחר כך, היום יש לנו פחות, אבל יש עוד אמצעים אחרים. וכדי להבין מה נשים חשבו או מה היו הלכי הרוח, אנחנו יכולות גם לנסות לקרוא מה הן כתבו בעצמן ולעצמן. כמו למשל במדור, תראו איזה יופי הלוגו, לבית ולעקר את הבית, באחד מעיתוני השמאל הציוני. מה כתבו בלאישה ולמשפחה, שזה היה המדור בכתב העת, בעיתון חירות של חירות, מהימין הרדיקלי. מה כתבו בפינת האישה, הציונים הכלליים, ימין מתון. אני מדברת על המון מפלגות שהן כבר קצת עליהן השלום, אבל הן חלק נרחב בכל המפה הפוליטית. מה כתבו בחוג המשפחה, זה היה המדור של עיתון הצופה הדתי-לאומי. מה כתבו במעריב, שם קראו לזה רשות היחיד. מה כתבו במדור לחברה, שאתם יכולות מיד להניח שאנחנו מדברות על המשמר, זאת אומרת אפרופו קיבוצים וכולי, ומסתבר שהם כתבו שם המון על הכל, זאת אומרת לא רק מתכונים וגזרי ותפרי והאריכי את המכנסיים או כל דבר אחר במסגרת הדרכה, אלא גם על נשים בכנסת וגם על ארגוני נשים וגם על נשים בצבא וגם על הריונות וגם על עדות וגם על הנקה וגם על אפילו האפשרות להפסיק הריון, שאז לא הייתה חוקית באופן מוחלט, וכמובן על עבודות הבית שלא נגמרו אף פעם. מה שהיה מעניין בזה זה שהקשר עם הקוראות היה מאוד לא פורמלי, זאת אומרת העיתונאיות האלה היו ממש על תקן שכנה טובה או אחת כזאת, היום אנחנו יכולות להגיד, אולי זה כבר גם זה כבר פסה, אבל להגיד אחת שיודעת, זאת אומרת אחת שיכולה לתת איזושהי עצה או איזושהי מכרה עם קשרים, שאפשר קצת לדמיין את זה כסוג של רשת חברתית, כמו מנהלת של קבוצה גדולה מאוד מאוד. אנחנו מדברות על ימים שבהם על טלפון אפשר היה רק לחלום. אז ככה שעצם השיתוף הזה, הוא קצת היה, איך נאמר, צרת רבות חצי נחמה. בעניין הזה אני לא חושבת שזאת כזאת נחמה, אבל זאת לפחות הייתה האפשרות. מבחינה היסטורית זה גם נותן איזשהו אתגר, משום שהם לא תמיד היו חתומות על המדורים האלה בשם מלא, בדרך כלל קראו להן רק שולמית או מרים או עידית, שכמובן יש בזה מימד של הקטנה, וכמובן שזה מאוד מעצבן, וכמובן שזה מלמד על המקום שלהם בתוך מערכת העיתון, אבל על זה אין לי זמן לדבר עכשיו, אלא רק שתיתנו לזה לחשוב על זה במסגרת הפנייה אלינו בשמות פרטיים, שהיא עניין מעצבן באופן כללי. בהתאם נגזר גם השם של הספר הזה, שהוא כשמו של המדור שהקימה וערכה מרים שיר, שאגב הנכדה שלה היום היא חברת כנסת, זה נורא מעניין הסיפור הזה, וזה היה המדור בעיתון דבר, וכל פרק בתוך הספר הזה הוא כשמו של מדור נשים או עיתון נשים. אז הפרק המבוא נקרא לאישה, שזה אותו לאישה שאתן מכירות. הפרק הראשון נקרא האישה במדינה, כשמו של כתב העת הפמיניסטי הראשון שכמעט אף אחת לא מכירה, והוא יצא כאן לאור במשך 4 שנים ונשכח. הפרק השלישי שעוסק באימהות נקרא לאישה ולאם, כשמו של המדור בביטאון של המפלגה הקומוניסטית הישראלית, בביטאון של כל העם, שביטא בכלל את הרוח בכל עיתוני אנשים לגבי האימהות. והשלישי נקרא לאישה ולבית, כשמו של המדור בעיתון הארץ, והוא עושה גם בעבודה הרבה בבית, ובנוסף, אם הייתה, אצל אחת מכל 4 נשים פחות או יותר, גם מחוץ לבית. השאלה הזאת של האישה מה אומרת, במקור המדור נקרא, והאישה מה היא אומרת, אחרי כמה חודשים היא נפל, ונשאר האישה, מה אומרת, מלמד אתכן גם משהו על המקום של הנשים. זה דרך כלל כששואלים את השאלה הזאת, זה אחרי שכבר תדמיינו קצת איזה מין ערב כזה, או אירוע כזה שבו מספר גבר על מקום דבר, על אחד קידום, או על מעבר למקום חדש, ואז חברו שואל אותו משהו כמו, נו, והאישה מה אומרת? כלומר,
מה אומרת האישה אחרי שהתקבלה ההחלטה? איך היא מתמודדת עם המציאות שהיא לא בהכרח הייתה חלק מאופן קבלת ההחלטות? אם תציצו למטה בצד ימין באיור של פרידריך שטרן, תראו שזה בדיוק הסיפור. העיניים האלה שהיא מרימה לאחד במאי, שהוא יום הפועלים שבו אף אחד לא סופר אותה. אז מה הן אמרו? הן אמרו הרבה. הם אמרו למשל, הם דיברו על זאת בתמונה רחל כהן קגן, שחתמה על הכרזת העצמאות, הם דיברו על סיעת נשים בכנסת, כן או לא, שזה תמיד שאלה אקטואלית, לא רק בשנה שיש בה אינפלציה של בחירות, כמו השנה שאנחנו חיות בה עכשיו. כמה חברות כנסת יש מתוך 120? בערך 10%, זה אני כבר אומרת לכם, אבל למה זה מעצבן? מה נשים צריכות לעשות בכנסת? מה התפקיד של חברות כנסת? את מי הן מייצגות בכלל? האם הן צריכות לייצג ציבור נשים? מה יש להם להגיד על הייעוד, על זה שכל אישה בישראל הייתה אימא, או בפועל או אימא פוטנציאלית? מה היה להם להגיד על המצב בחדרי לידה? כל מי שמתעניינת בנושא הזה מוזמנת לקבל צמרמורת בסיפורי לידה של נשים בסוף שנות ה-50, כולל אגב טרור הנקה, שאפשר לראות אותו באופן מאוד גלוי, וגם קולות שעוסקים בשאלה של מה שאז נקרא הפלות מלאכותיות, כלומר הפסקות הריון. היה להם הרבה מה להגיד על עבודות בית, וכל מי שחושבת עכשיו על הבעיה שאין לה שם של בטי פרידן, זוכרת שהיא כתבה את מה שהיא כתבה בראשית שנות ה-60. במדינת ישראל, בתחילת שנות ה-50, נשים כבר השמיעו את הקול הזה באופן מאוד חזק לגבי אותה בעיה שאין לה שם. מה הם אמרו על זה שסילקו אותם, שהדירו אותם, שאמרו להם את לא יכולה? לכל מי שמתעניינת בזה, אני אספר שסילקו נשים מקורס טייס ממש ממש לא בגלל שאלה ביטחונית, מה שהופך את העסק לעוד יותר מעצבן. ואם אתם מתעצבנות, זה מצוין, כי להתעצבן זה גם איזשהו כוח מניע, שזה גם משהו שאני מקווה שיגרום לכם בעקבות הספר הזה, כי אני אמרתי קודם מכונת זמן, אבל כל מה שאני אומרת עכשיו מהדהד גם בישראל 2021. תסתכלו על הרשימות לכנסת, תסתכלו מה כותבים על נשים שעומדות בראשות רשימה לכנסת, תסתכלו מה כותבות עכשיו על כותבים עכשיו, איך מתייחסים למרב מיכאלי, תראו מה זה אומר לגבי המוסכמה הזאת, שכל אישה צריכה להיות אימא, תסתכלו מה קורה בשוק העבודה, הקורונה היא דוגמה מצוינת, רוב המפוטרות, רוב אלה שיוצאות לחלט הן נשים, תסתכלו על הבגץ התורן בנושא של נשים בצהל, ותראו את מה שאני תמיד אוהבת להגיד, אז אני אגיד את זה גם עכשיו, שהיסטוריה היא דבר מאוד מאוד אקטואלי, במיוחד אם אנחנו רוצות להגיד משהו או לעשות משהו שנוגע למעמד האישה. אני מתכוונת לגמרי לשאלה הזאת של מה אתן אומרות, ואני באמת מחכה לשמוע, ותכף אולי גם אני אראה בצ'אט, ותודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. אני מזמינה את הדוברת השלישית והאחרונה, טל דקל, חוקרת של אומנות ותרבות עכשווית, ראש התוכנית ללימודי אוריינות חזותית במכללת סמינר הקיבוצים. לפני כן שימשה כראש הפורום ללימודי מגדר באוניברסיטת תל אביב, וכיום משמשת כמרצה בחוג לתולדות האומנות ובתוכנית ללימודי נשים ומגדר באוניברסיטת תל אביב. דקל מתמחה בנושאים של אמנות וזהות בקטגוריות כמו מגדר, גיל, אתניות ולאום. פרסמה מאמרים בכתבי עת אקדמיים בישראל ובחוץ לארץ. בין ספריה הקודמים ממוגדרות אמנות והגות פמיניסטית, נשים והגירה, אמנות מגדר בעידן טרנס-לאומי, הנזיר והאריה, אמנות אתיופית חזותית עכשווית בישראל. אז בבקשה, טל. קהל
וואו, ואת כל התודות אמרתי במיוט, אני ברשותכן לוקחת רגע שוב להגיד תודה, קודם כל שאני מצטרפת לחברותיי הקודמות שאמרו תודות, אז קודם כל חברות צוות הספרייה על ארגון הערב הזה, ותודה לך עידית רוזן על ההנחיה, ותודה כמובן לחברותיי דוקטור סיגל דודי ודוקטור שרון גבע הנהדרות, ולכן שהגעתן והגעתם הערב. אז אני אדבר על ספרי החדש ואומר ככה כמה מילות פתיחה ואז לדבר עצמו. זקנה נוטה להידחק מהנראות הציבורית, מהשיח הכללי, והספר שלי מפנה את המבט דווקא אל הנושא הזה, והוא כורך יחד מגדר וזקנה, והוא עוסק בנשים שהן זקנות. הנושא הזה הופך לדחוף מאי פעם, לאור העלייה המהירה בתוחלת החיים ולאור העובדה הסטטיסטית שרוב אוכלוסיית הזקנים היא זקנות. ולצערנו בסוגריים כמובן בגלל הקורונה יש קצת יותר הבנה ועניין ציבוריים בחשיבות של הנושא הזה, מה שנקרא הרימו לנו לצערנו להנחתה. את הדיון בספר שלי מארגן המבע החזותי ויש לי פה מצוקה, הנה זה לא, זה בסדר, מארגן המבע החזותי, התחלתי לומר, עם דגש מיוחד על מציאות החיים בישראל היום ממש. הדימוי על הכריכה שאנחנו רואות זו יצירה של ורדה אהרונוביץ'. האומנות משמשת לכלי להמשיג את הזקנה ואת המופעים שלה בעולם, ויצירות האומנות מסייעות לחשוף את התפיסות החברתיות המוטות על אודות נשים זקנות. אבל הניתוח האומנותי משלב תובנות מסדות ידע נוספים, כמו כמובן לימודי מגדר, לימודי תרבות, סוציולוגיה, גרנטולוגיה, וגם הרבה מאוד ידע מן השטח, כולל ראיונות ועדויות בגוף ראשון של האומניות. כלומר, זה דיון רב תחומי, והוא לא מיועד רק לחובבי או חובבות אומנות. כל אחד וכל אחת ימצאו בו איזשהו היבט כלשהו כזה או אחר שמעניין אותם. בגלל שנשים זקנות מושפעות תמיד מההצטלבות של שני סוגי אפליה, גם גילנות וגם סקסיזם, הכפילות הזאת היא רק נקודת המוצא של הדיון שלי, והשימוש בניתוח הצטלבותי מוסיף עוד קטגוריית זהות, למשל אתניות, למשל לאום, למשל דת, יכולות גופניות, וקטגוריות כאלה מתחשבות במצבה של כל אישה זקנה בנפרד ובאופן ייחודי לה. השיטה המצליבה הזאת מרבדת או משכללת את הדיון ומאפשרת לי לנתח את ההתמודדויות המאוד מאוד מגוונות של נשים זקנות שחיות כיום בישראל. הספר שלי חושף מצבי דיכוי והדרה שנשים זקנות נתקלות בהם, אבל בה בעת הוא מאפשר גם הצגת אלטרנטיבות, תמונת עולם אם תרצו, חיובית, מעצימה של זקנה ושל נשים זקנות. באמת זה מאוד מאוד עשיר ומגוון, הבאתי פה ככה מין פריסה כזאת. אז פרקי הספר שלי נעים מן החברתי והפוליטי ועד לממש פרטי ואישי. איזה נושאים יש בו? למשל מעמד כלכלי, למשל סביבה ומרחב, למשל זקנה במדינה רב תרבותית, למשל משפחה ויחסים בין הדורות, או בריאות וחולי, או יחס לגוף המזדקן. יש גם דיבור על עירום, מיניות בגיל זקנה של נשים, וכמובן דימויים של ייצוג עצמי. בשקופית הזאת אנחנו רואות את אריאלה שווינט, זה ג'יין וטרזן מ-2017, וכאן אנחנו רואות את האומנית בדיוקן עצמי כפול, כן? זאת היא גם כג'יין, וזאת גם היא כג'יין. טרזן, אוקיי? הסיכום של הספר מציע תובנות חדשות על פוליטיקת הנראות של זקנה ומגדר, ומדגיש את החשיבות של האומנות, את הכוח שלה, לשמש כלי אקטיביסטי לשינוי חברתי, שמה שגם חברותיי וגם כל כך הרבה מהמאזינות והמשתתפות שלנו כאן היום, כולנו עסוקות באותו תיקון עולם,
של יחסי מגדר ויחסי כוח לא שוויוניים באופן כללי. לעיסוק שלי בנושא הזקנה, או ההשראה, המניע שלי לעסוק בנושא הזה, יש שלוש סיבות ככה עיקריות. הראשונה, אני עצמי אישה בת 52, זאת אומרת שאני בתחילת העשור השישי של החיים שלי, ואני מתחילה להרגיש בבירור ביטויים שגילנות כלפיי. וגם ביני לבנים, אני יודע על זה, לפעמים ככה מתגנבות להם מחשבות כאלה על זקנתי שלי, שעומדת לפגוש את חיי בהמשך הדרך. הסיבה השנייה עולה מתוך ההתבוננות בהורים שלי, כלומר התבוננות בקרובים לי ביותר, שמשתנים ומזדקנים ממש לנגד עיניי, גורמים לנושא הזה להיות בשבילי חשוב וקרוב מתמיד, השנה שיהיו בריאים ובדלו לחיים ארוכים, אבא תהיה בת 80 ואריאל יהיה בן 85. סיבה שלישית ומרכזית היא מוטיבציה פוליטית וחברתית. אני פשוט ככה, כשחשבנו מה אנחנו עושות בערב הזה, אז גם דיברנו על המוטיבציות, שאולי נספר משהו על אחורי הקלעים, וזאת הסיבה שאני מתעכבת. וזה מוביל אותי באמת לנקודה השלישית, והחשובה לי מאוד מאוד, שכאקטיביסטית, פמיניסטית, וגם כאשת שטח, בנוסף לזה שאני חוקרת, השאיפה שביסוד הכתיבה שלי, היא לחולל שינוי בעולם האמיתי. אני עושה את זה בספר הזה באמצעות העלאת מודעות והפצת ידע. בכתיבה שלי אני מבקשת לגשר על הפער בין הידע באקדמיה לבין השטח, ולהשתמש בשני סוגי הידע לחבר אותם יחד, למקשה אחת. אז את הדיון בזקנה ובגילנות אני מקיימת בצורה משולבת ובאופן בו זמני בספר הזה, וזה מאפשר לי את החיבור בין תחום הדעת של חקר אומנות וחקר ייצוגים ויזואליים מחד, לבין דיון במשמעויות סוציולוגיות, ביקורתיות, חברתיות של הייצוגים האלה, אוקיי? גילנות באה לידי ביטוי באתרים שונים בחיי היומיום שלנו, בעולם העבודה, בצורות התארגנות של משק הבית, בתרבות הפופולרית, בחוקי המדינה, ואפילו בסביבה הבנויה שלנו, ואיך אנחנו נמצאות במרחב. כל האתרים האלה שאני מפרטת עליהם בספר, אני נותנת להם דוגמאות מאוד ככה מפורטות לאורך הפרקי הספר השונים, כולם קשורים למאבק על זיהוי חזותי וחברתי של הגוף המזדקן, והם גורמים גם להבנת הגילנות כצורה של דיכוי שמגולם בגוף עצמו ממש, בגוף. עם זאת, או לצד זאת, אני כן אזכיר ככה במעין סוגריים, שחשוב לזכור את היותה של הגילנות נטועה בתוך הקשרים היסטוריים וגיאוגרפיים וחברתיים. אנחנו זוכרות יחסים חברתיים באים לידי ביטוי בהקשרים שמשתנים, וגילנות, גזענות, מיננות, כן? סקסיזם, לא יופיעו תמיד באותה צורה בכל הזמנים ובכל המקומות והחברות. אבל כן, הועיל והזקנה היא תופעה חברתית שמודרת על פי רוב מהמרחב הציבורי והוויזואלי במיוחד, וגם משטף החיים הכללי, בוודאי מהאומנות החזותית, שכאמור מובילה ומארגנת את הדיון בספר שלי, האומנות היא כלי עזר תרבותי ושיחני שמסייע בצורה מכריעה בהמשגה הזאת של התופעה האנושית שהיא כל כך עמוקה, שכמעט כולנו מסיטים ממנה את המבט. לכן, הספר הזה הוא באמת ככה, אני שמחה שעשיתי אותו, כי אני מרגישה שהוא באמת ראשון מסוגו. עד עכשיו לא נערך בעצם מחקר שיטתי ומעמיק אחד בווליום מרוכז בנושא של זקנה ואומנות בישראל. יש חוקרות שעוסקות בזה כמובן, אבל לא נחקרה זקנתן של נשים באומנות מנקודת מבט מגדרית בספר אחד מרוכז שמרכז את הדברים האלה ממבט בינתחומי, אינטרדיציפלינרי. אז בספר הזה, זקנתן של נשים בישראל מתוארת באמצעות למעלה מ-100 יצירות אומנות, למשל הבאתי את הדוגמה של טלי אבוהב עם שיער הסיבה של חברתה שרי שובל. אז לקראת סיום אני אתן עוד רק כמה טעימות אחרונות של יצירות מהספר, ואני אגיד שהספר מתמקד ביצירות עכשוויות של אומניות שפועלות בישראל החל מהמחצית השנייה
של המאה ה-20 ועד ימינו ממש. הבחירה להתמקד בתקופה הזו קשורה לתכונות המיוחדות של שדה האמנות בישראל ששונות מאלו במקומות אחרים בעולם. למשל, אנחנו זוכרים, ישראל היא בהגדרתה רשמית מדינת הגירה, היא מדינה שיש בה מגוון זהויות מקומיות, אתניות, דתיות, לאומיות, שיוצרות פסיפס אנושי עשיר במיוחד. בהיסטוריה המוקדמת של שדה האמנות הישראלי, שתחילתו יש מתארכים ל-1906, כי זה שנת הקמת בית הספר לאמנות בצלאל בירושלים, יש יחסית מעט מאוד יצירות אמנות שיש בהם ייצוגים של נשים זקנות. אפשר לציין שני סוגים כאלה. האחד הוא זקנות שהן נשים ילידיות, המתוארות במבט אוריינטליסטי, קולוניאליסטי, והשני הוא נשים זקנות פריבילגיות וידועות שזכו לתיעוד בציור, בפיסול, וזאת בזכות מעמדן החברתי הגבוה, כן? האמנית אני ניומן מימין שיצרה את הדיוקן של הנריאטה סאלט, אנחנו כולנו מכירות, מחנכת, פעילה חברתית, ציונית, או האמנית בתיה לישנסקי, שהקימה אנדרטאות ידועות ברחבי הארץ, והייתה ממש מקורבת לכל המנהיגים בתקופת התחילת היישוב שלנו, ופסלה דיוקן של אימה כאישה זקנה בפרוטומה, בסגנון רשמי, אירופי קלאסי, אבל כמובן שזה לא נשאר כך. על רקע שינויים דמוגרפיים ותודעתיים שמתרחשים במיוחד, הייתי אומרת, בשני העשורים האחרונים, משתנים גם דימויי הזקנה הממוגדרת. כיום יש לנו דימויים אלטרנטיביים, נועזים, לא מתנצלים, שמתארים את הזקנה הנשית. אומנות רעננה וביקורתית כזאת מתארת נשים זקנות מפרספקטיבה פוליטית, אקטיביסטית, פמיניסטית מאוד מאוד, שמבקשת לנתץ את הסטריאוטיפים הישנים הגילניים. עבודות כאלה, כמו של נירית אהרוני שאנחנו צופים וצופות בה כעת, מתעקשות על חשיפת לקונות ונושאים שהשיח הציבורי נוטה להעלים, להדיר, לטשטש ולהסוות. זהו, אני אעצור כאן, כל השאר אפשר כמובן לקרוא בספר, יש את הקופון הנחה גם לסיגל, גם לשרון, גם לי, אז תודה, תודה רבה על ההקשבה, ונשמח לשמוע שאלות, הערות, דיון, הרחבות, תודה רבה. תודה רבה, טל. ברשותכן, אני רוצה להפנות שאלה לאחת הדוברות, נעשה את זה קצר כדי שנותיר זמן גם לשאלות מתוך הצ'אט. אז אני רוצה להתחיל עם שרון גבע. שרון, בספרך את מציינת כי הממצא המרכזי של מחקר זה, שעליו מתבסס ספרך, הוא שגורם רב עוצמה שפעל באינטנסיביות להחלשת נשים בישראל, היו הנשים בעצמן, שהשתתפו באופן גלוי ופעיל בדיכוי ציבור הנשים בכללו. האם את מזהה כהיסטוריונית בעידן הנוכחי תופעות של דיכוי נשים על ידי ציבור נשים בישראל? וואו, איזו שאלה. בקצרה. מה בקצרה? עשית ספוילר. די, גמרנו. אמרת את התזה, לא צריך לקרוא את הספר עכשיו, סתם. כתבתי את זה גם. זאת אומרת, אם אני עכשיו אלך לאמירה החריפה של נשים, דיכאו נשים, היא קצת בוטה, אבל היא קצת שואלת גם לא רק מה החלק שלנו בסיפור הזה, אלא גם מה אפשר ללמוד מאותה תקופה. אני קצת רוצה לפרק אולי את השאלה שלך ולהחזיר לך בשאלה, שזה מה שבדרך כלל שאתה גם פותח דיון מעניין. מה זה בכלל נשים כציבור? משום שהיום אם אנחנו שואלת את עצמנו מה זה ציבור נשים, אנחנו כמובן אולי מתייחסות לכל מי שהן נשים, זאת אומרת כל מי שמזהות את עצמן מין ביולוגי, השתייכות מגדרית וכולי כנשים, אבל פה נגמר הסיפור, ויכול להיות שזה אחד הדברים שמשותפים ועומדים בבסיס של השאלה שלך. משום שקשה לנו מאוד למצוא איזושהי אמירה קולקטיבית, טוטלית, שכל הנשים בישראל מזדהות איתה. זה קורה מעט מאוד. זה קורה גם כאשר... אני חושבת שהכוונה שלי בציבור היא לתנועות. לתנועות של נשים, כגון אחותי למשל. אז את שואלת עד כמה... אני שואלת, האם לדעתך כהיסטוריונית, את מגלה שיש תופעות
שמזכירות את מה שאת זיהית בשנות ה-50. אני חושבת שהסיפור של שנות ה-50 הוא ייחודי. זאת אומרת, בהיסטוריה אנחנו תמיד מנסות לעסוק באיזשהם השוואות ולשאול עד כמה זה דומה, האם יש דברים שאנחנו עוברות עכשיו והם לא חדשים ומה אפשר ללמוד מזה. בדיוק אותו דבר אף פעם לא יהיה. אנחנו מדברות בזמנו על שנים ראשונות למדינה, על חברה שהיא מתהווה ומעצבת את עצמה, חברה שבאמת נתונה תחת שעת חירום ולא כמו שהפוליטיקאים, במיוחד זה בבלפור, מנסה להפחיד אותנו כל הזמן. אני חושבת שאולי השאלה שאת שואלת אולי קצת נוגעת באמת לאולי לסולידריות בתוך ציבור הנשים עצמו, עד כמה נשים, בואי נשתמש בכל זאת במילה הזאת, מפרגנות לנשים, מקדמות נשים, מאפשרות לנשים אחרות. אני חושבת שהתשובה גם היום היא לאו דווקא משום שזה מה שאנחנו לומדות מההיסטוריה, אלא משום שזה ניכר בכל קבוצה או בכל חבורה שאנחנו נהיה בה, שזה בעצם חלק מהתסכול הגדול. מדוע נשים לא מגלות סולידריות הרבה פעמים כלפי נשים באשר הן? התשובה לשאלה הזאת היא משום שהרבה פעמים, רוב הפעמים, נשים מזהות את עצמן כשייכות למוצא, לגזע, למעמד, לפני שהן מזהות את עצמן עם מה שנקרא, או מה שאנחנו קוראות, או אפשר לקרוא לו בלשון ככה יותר יובשנית, בנות מינן. אנחנו כן חושבת שאנחנו יכולות ללמוד משהו מההיסטוריה, במובן של ההדהוד. ולאן אפשר לקדם את זה, ואני גם רוצה לברך אותך על הדוגמה שנתת, שמתקשרת לאחת השאלות בצ'אט, שאולי נתייחס אליה אחר כך. אוקיי, תודה רבה. השאלה הבאה מופנית לסיגל דודי. סיגל, מה גילית שהפתיע אותך במהלך המחקר שקדם להוצאת ספרך, ולאיזה מבין האדריכליות שחקרת התחברת במיוחד? תודה עידית על על השאלה. ההפתעה הגדולה שלי הייתה האחווה הנשית, כפי שקראתי לה, על שיתוף הפעולה בעצם בין אדריכליות לבין ארגוני נשים. ואני דנה בו בהרחבה בגלל שהדבר הזה הוא באמת תופעה ייחודית שאנחנו לא רואים אותה אחר כך. השיתוף הפעולה הזה לא ממשיך אחרי קום המדינה, ואני נותנת לזה כמה הסברים בספר, אבל לא ציפיתי למין אחווה כזאת של נשים שמייצרות ביחד איזושהי מחשבה כדי לעזור לנשים, לקדם נשים מהגרות. וכל הזמן במהלך המחקר שאלו אותי, אוקיי, אז מה השוני של תכנון של נשים לעומת תכנון של גברים? אלה תכננו בצורה מודרניסטית ואלה תכננו בצורה מודרניסטית. אז למשל, זה דבר מאוד, מאוד משמעותי. המכתבים שמחליפו ביניהם, הרעיונות והדיונים שעולים מתוך המסמכים, הם פשוט מרתקים. והאדריכלית שהיא האדריכלית שפשוט הגיבורה הראשית שלי זו לוטה כהן. לוטה כהן, אדריכלית הראשונה בפלסטינה, בארץ ישראל, הגיעה לארץ ב-1921, ציונית, אבל בעיקר פמיניסטית. זאת אומרת, היא היחידה מבין כל האדריכליות של אותה תקופה, שמביעה בטקסטים שלה, תפיסה של חשיבה איך לתכנן עבור נשים. כלומר, עבור האישה שבעצם זו שמנהלת את משק הבית, התפיסה הפמיניסטית הייתה לא שנשים צריכות לצאת מהמטבח, התפיסה הפמיניסטית הייתה איך אנחנו בעצם מקלות עליה, על ידי תכנון מושכל, את ההתנהלות בתוך הבית, בתוך העבודות שלה, ולא תקוין מדברת על האישה גם החקלאית וגם העירונית, שיש לה עבודה רבה גם בתוך הבית וגם מבחוץ. היא גם יוצאת דופן בכך שהיא כתבה. כל האדריכליות האחרות עסקו רק בתכנון, ולהבדיל מאדריכלים, שהאדריכלים כתבו הרבה, גם בעיתונות יומית, גם בעיתונות אדריכלית, אף אדריכלית לא כתבה לבד מלוטה כהן. והקול הזה שלה, כל כך ייחודי, הוא פשוט מרתק. מרתק היה לקרוא את הטקסטים שלה ולנתח אותם, ואחר כך לראות שוב איך, האם ואיך זה מתבטא באדריכלות שלה. תודה רבה. טל,
את קצת דיברת על זה, ובכל זאת אולי עוד קצת. מה למדת על עצמך במהלך המחקר או בסיומו? In a nutshell, ואחר כך אני ארחיב, זה שאני גילנית, ושאני חוטאת באפליה על בסיס גיל, שאני כמו כולנו באמת רואה את פני השטח, את החזות, והדבר הזה נטוע בי, וכל מה שאני יכולה לעשות כפמיניסטית זה להכיר בזה, להגיד לא נורא, אני אנסה שוב, ואני אנסה לפרק את זה מבפנים, ואני אתבונן, אני אהיה רפלקסיבית ויותר ביקורתית כלפיי, וגם להבין שזה מאוד אנושי, לא לרצות או לדחוק את המוות ולחשוב על דברים מורבידים, אבל אחד הדברים שאני למדתי, ואני לא מאוד ניו אייג'ית, למרות שאני מאוד מאוד אוהבת ומכבדת את אלה שיכולות, אני פשוט לא מצליחה להגיע למחוזות הגבוהים, זה שזה להתיידד עם זה. זאת אומרת, עד שהתחלתי לחקור לעומק את הנושא, רציתי להרחיק את עצמי מזיהוי עם הנושאים האלה, בכלל להסיט את המבט. בעוד שהיום אני לא חושבת על הזדקנות כהידרדרות או בהכרח סוף לא טוב. זאת אומרת, אני היום חושבת שהזקנה, בדיוק כמו נעורים, כמו גיל הביניים, כמו גיל ילדות, היא חלק מפרויקט חיים. ולכל תקופה יש את היופי שלה ואת הקושי שלה. אנחנו כחברה מבנים את הזקנה כמשהו שלילי, קשה ורע, את הנאורים כמשהו מדהים, נפלא, נשאף, בעוד שכל מי שזוכר או זוכרת את הנאורים שלה, היו כמה בודדות נראה לי שנהנו בגיל ההתבגרות, רובנו, אני סבלתי נורא, לא ידעתי מי אני, היו לי ימים קשים, לא הגרויס המציע, היום אני הרבה יותר מאושרת, או בשאיפה לשיפור. אז אני חושבת שאולי זה הדבר שאני ככה למדתי מהדרך, וכמספר הנשים שאני ככה מראיינת, או הייצוגים שאני מנתחת, ככה אני רואה את המגוון. אני רק אגיד לסוף שאין משהו יותר שעושה הומוגניזציה, שמאחד ומשטיח נשים זקנות מאשר גילנות, אבל אין משהו יותר מגוון מאשר נשים זקנות. כל אחת יכולה להיות אישה בת 75, אחת, עם מוגבלות גופנית או רגשית או קוגניטיבית מאוד מאוד קשה, ועוד אחת בת 75 שהיא בשיא פריחתה, היא עושה מרתונים, והיא מגלה מיניות חדשה בפרק ב', ובאמת יש כל כך הרבה נשים עם כל כך הרבה, גם גברים, בגיל זקנה, ואני חושבת שאולי זה מה שלמדתי, עידית, אני מקווה שהצלחתי ככה קצת לענות, אולי ככה במעט. לגמרי, לגמרי, אני שמחה שזה מוקלט, אפשר לשמוע אותך שוב ושוב ושוב. אוקיי, אני רוצה לפנות עכשיו לדוקטור מור כהן רס, שיושבת כאן מצידי, ולבקש את עזרתה בהצגת אחת או יותר מהשאלות שהוקלדו בצ'אט. אז מור, בבקשה. תודה לכולכן על הרצאות מרתקות, ובאמת הצ'אט מלא בשבחים ותודות. נתחיל יותר עם הערה באלף לסיגל. אילנה מדגישה את הרקע היקי של האדריכליות. היא מאירה שהם הגיעו מרפובליקת ויימר, שהייתה מאוד ליברלית בכל מה שקשור לבחירת מקצועות חופשיים לנשים, ואחרי זה גם הייתה הערה שהתייחסה גם לפרידל באותו הקשר. תרצי להגיד על זה משהו? כן, בהחלט, אז זה נראה לי, זה כל כך ברור לי, אז שאולי שמעתי את זה ולא דיברתי על זה, שבאמת רוב האדריכליות מגיעות מגרמניה, הן לומדות באוניברסיטת טכניות בגרמניה, ומבינה, גרמניה היא די, מדינות גרמניה השונות היו הראשונות לפתוח לימודים לנשים, באדריכלות, הראשונה הייתה ב-1908, ועד סוף העשור כבר כל המדינות אפשרו. בווינה אפשרו לראשונה לנשים ללמוד ב-1919, והן באמת לומדות שם ומגיעות עם הרעיונות שהן
רוכשות שם בבתי ספר המובילים, הן גם לומדות אצל, אצל מיטב המורים של אותה תקופה, ומגיעות לכאן. אני חייבת גם להוסיף שהיו משנת 24, הטכניון בארץ מתחיל לפעול, וכך שבתקופת המנדט יש גם בוגרות הטכניון, אבל אפשר להגיד שכקבוצה הן מאוד מאוד שונות מהקבוצה של האדריכליות שמאגרות. תודה רבה. שאלה של שרון לשרון. האם בספר את מתייחסת להשתתפות הנשים בבחירות למוסדות היישוב טרם הקמת המדינה? התשובה היא כן. אז שלום שרון, והתשובה היא כן. ואני אזכיר שהמאבק לזכות הבחירה היה נחלתן של נשים בתקופת היישוב, כלומר בשנות ה-20. וההתייחסות בספר שעוסק בשנות ה-50 הוא גם הצגה וגם תשובה לשאלה, למה נשים יחביאו את המאבק הזה? למה הם השתיקו אותו? למה הם לא דיברו על זה? אז יש לזה עיסוק די נרחב בפרק הזה שנקרא האישה במדינה, שזה חלק מהסיפור. ושאלה האחרונה לטל, האם את מתייחסת לריקוד ולרקדניות במחקר שלך? האמת היא שלא, זה תחום דעת שעומד בפני עצמו, שדורש מומחיות וידע מאוד מאוד נרחבים, אם כי כמובן אני רואה את נקודות ההשקה, כמו גם נקודות ההשקה שלי עם נושאים שחוקרות סיגל ושרון, וכל כך הרבה מהחברות שאני רואה גם פה, שאני לא אתחיל למנות חוקרות נפלאות שנמצאות פה איתנו, כי אני אחתה כמובן, יש לנו למעלה מ-100 חברות וחברים פה, אז בהחלט זה תחום דעת שיש לו מומחיות, ואני אשמח בהמשך, אפשר לפנות עליי, אני אמליץ על ספרים שמתעסקים בדיוק בזה, יש חוקרות היום כמו דוקטור יעל נתיב, שמתעסקות בזקנה, גוף ומחול, ועוד ועוד, בהחלט. תודה רבה, טל. נותר לנו קצת זמן, אז אנחנו נפתח את זה לשאלות לקהל. יש שאלות? לי יש שאלה. בבקשה. לי יש שאלה לטל. קראתי את הספר, הוא מאוד מעניין, והרגיש לי שהוא קודם כל פרויקט אקטיביסטי, שבעצם את מנסה לייצר דרכו איזשהו מהלך של שינוי או איזושהי הסתכלות מחדש על האוכלוסייה הזאת. ובתוך זה עלתה לי שאלה, איפה נמצא המקום של הטכנולוגיה? אני חושבת שהעניין של הטכנולוגיה זה משהו שמייצר היום פער מאוד גדול בין צעירים לזקנים, או בין צעירות לזקנות, ואני חושבת שזה מקום שאפשר דרכו לייצר אולי איזשהו מהלך של שינוי, אם באמת רוצים לצמצם את הפערים האלו שאת מתייחסת אליהם. נכון, תודה, תודה רבה מרב, שאלה או הנקודה המאוד מאוד חשובה שלך, והנה אני אולי רוצה גם ככה קצת לפרום או לפחות לעברר את דברים שהגילנות שבי מודעת, אני קישרתי בין זקנה לבין טכנופוביה למשל, וגיליתי בהרבה מאוד מהמקרים שלא כך היא. אני למשל בת 52 וטכנופובית באופן עמוק, היכולות הטכנולוגיות שלי הן פשוט, זה, כאילו זה פתטי, בואו, זה... ולעומת זאת יש לי אימא שהיא פשוט כל הגאדג'טים והכל, אז אני לא בטוחה. עם זאת אני מוכרחה לומר שזה לא תחום דעת, בכלל שקרוב לליבי בגלל הקושי שלי, אבל יש למשל יצירה אחת בספר של אומנית, שנקראת שלי מנצל, היא אומנית נפלאה, והיא יצרה דימוי של אישה מזרחית זקנה, מה שנקרא מהדור הקודם, שהיא חירשת. גם שלי מנצל היא אישה חירשת, והיא מתארת או פונה לעסוק במשהו שגם מאוד מעסיק אותה, שמרב מציפה פה, זאת אישה, אין לי כאן את ה... לא הכנתי את זה לשיחה שלנו היום, אבל אנחנו יכולות לראות ביצירה, אישה זקנה, מזרחית, חרושת קמטים,
עם מה שנקרא צעיף כזה, מטפחת קשורה לפה, בסגנון של פעם, והיא מסמנת את המילה בשפת הסימנים הזו. ושלי הייתה צריכה לפענח לי, אני אפילו לא הבנתי מה הנושא עד הסוף, חוץ מזה שזה דימוי של אישה זקנה שמסמלת בשפת הסימנים, אבל היא אמרה לי שזו מילה שנקראת פעם, נקראה ממזר או אפס, מישהו לא רציני, היום אנחנו כולנו כבר עושים סבבה, אבל זה כבר, הצעירים כבר שעוסקים בשפת הסימנים, ואני לא יודעת אם אתן מכירות כל כך, זו קהילייה מאוד אסרטיבית, מאוד דעתנית שעומדת על הזכויות, האקטיביזם של אנשים עם חרשות, שפת הסימנים זה משהו שמאוד מתקשות עליו, אז היא אמרה, זאת אישה שכבר היא לא רלוונטית, היא לא יכולה לדבר אפילו עם חרשים צעירים, עם חרשות צעירות, הצעירות לא מבינות אותה, היא איטית מדי, והנשים החרשות הצעירות, יכולות לעשות וואטסאפ וכל מיני דברים, והאישה הזקנה הזאת היא באמת מול שוקת שבועה. אז בהחלט שיש איזשהו קשר, ואת בהחלט צודקת, אני מרגישה שזה נושא נפלא למחקר, שצריך להרים עליו את הכפפה, ותודה שהערת את הפינה הזאת, שהיא מאוד מאוד קריטית בהקשר של הדיון שלנו. תודה מרב. תודה, טל. שאלות נוספות? אוקיי, אז תודה רבה לכם ולכן ולכל המשתתפים, ואמן שהקורונה תחלוף, שנהיה בריאים, ותודה. תודה רבה. תודה רבה. תודה. תודה רבה. תודה רבה.